למחויבים, כל מיני שטויות. אולי הצורה הנכונה לשאול היא מה מחייב את זה שזה ככה? לכיוון הזה? אם הרצון מחויב, אז ההפך שלו, אם הרצון... התשובה לזה היא פשוטה, אני אסביר מאוד פשוט. אם אתה מטיל ספק בחלק מהרצון, זה לא עובד. אם אתה מטיל ספק בכל הרצון, זה עובד. זה התשובה. אם אתה לוקח את מערכת הרצונות שלך, ואתה לוקח אחד מהרצונות, ואתה אומר, למה אני רוצה את זה? אז מה שיקרה, אתה לא תצא מהלופ. למה אתה לא תצא מהלופ? כי פשוט, כשאתה תשאל למה אני רוצה את זה, יהיה לך תשובה, כי אני רוצה משהו אחר. לדוגמה, למה אני לא רוצה שהוא ידבר אליי ככה? כי זה פוגע לי בכבוד. כאילו, אתה מאמין לרצון שאומר שאתה צריך כבוד, ואז אתה שואל למה אני רוצה את זה, התשובה היא כי יש רצון אחר. ואז אתה אומר, ולמה אני רוצה אותו? כי יש רצון אחר. למה אני רוצה אותו? כי יש רצון אחר. אני רוצה אותו, כי יש רצון אחר. אתה גם בלופים, למה? כי אתה מטיל ספק ברצון חלקי. אתה לא מטיל ספק באופן כללי, למה אני רוצה מה עכשיו? מה זה נקרא מטיל ספק באופן כללי? למה אני רוצה משהו בכלל? זאת אומרת, שאם אני רוצה להשם, זה לא שאני רוצה להשם, יש רצון אחר. שרוצה להשם, כי להגיע... וכל דבר ממלא רצון אחר, בדיוק. אבל אם רוצים להטיל ספק ברצון, להשתחרר ממנו, לא צריך לשאול למה אני רוצה X. למה אני רוצה? למה יש לי רצון? למה יש לי חיסרון? זו השאלה. למה יש לי רצון בכלל? כן, במקום לשאול למה אני רוצה את זה או את זה, נגיד שמשהו מכעיס אותך. אז אוקיי, למה אני רוצה את זה בכלל? למה? לא, וזה לא תמיד את מוצאת את התשובה. למה את לא מוצאת את התשובה? כי את אומרת, למה אני רוצה את זה? כי אני רוצה משהו אחר, ואיך אני יכולה לא לרצות את זה? הכי טוב זה לקחת את כל הרצונות, את כל הרצונות האפשריים, כל הרצונות, לשים אותם בחבילה אחרת, שואל למה אני רוצה את זה בכלל משהו מכל אלה? מה נותן לי משהו, איזה, מה נותן לי הרצונות האווירה? מה נותנים לי? זה לא נכון, עכשיו, למה זה לא נכון? למה נותן רצונות? למה חוסר? למה חוסר? לא, כי אם את אומרת, מה שאני רוצה זה קיום, זה עדיין אני רוצה קיום, בשביל שאני רוצה קיום, יש לי רצונות אחרים. אתה לוקח את כל הרצונות, למה אמרתי הרצונות האפשריים, כולל הרצון לקיום. אתה רוצה קיום, תכניס גם אותו פנימה לחבילה. את הבנת? למה בכלל אנחנו רוצים? זה אנחנו. למה בכלל אני רוצה? למה את רוצה לדעת? למה את רוצה? טוב, יפה, אוקיי. אבל אתם הבנתם למה להגיד למה יש לי רצון זה בשביל הקיום, זה גם תשובה מטופשת? למה זה מטופש? כי זה נכלל ברצון. נכון, זה כאילו כמו להגיד, אם הייתי רוצה להיות קיים ולא הייתי רוצה להיות שום ולא הייתי רוצה שום דבר אחר, למה שיהיה לי רצון? התשובה, בשביל שאני אהיה קיים, אני צריך רצונות. מצד שני, אבל למה אני בכלל רוצה מלכתחילה משהו? למה בכלל אכפת לי אם אני קיים או לא? זה כמו לשאול, למה אכפת לי משהו? למה אכפת לי משהו? כדי שאני אהיה קיים. ולמה אכפת לי שאני אהיה קיים? עוד פעם, השאלה צריכה להיכנס לפנימה של הרצון. כאילו יש, אני רוצה משהו מסוים. לפני שאתה שואל למה אני רוצה משהו מסוים, אתה למה אני רוצה בכלל? אם יש לי רצון. למה? תחשבי על זה. אם תחשבי על זה בהיגיון, לא יהיה לך רצון. מה שאמרת עכשיו זה מצד ההיגיון. כי בעין שכל יכול להיות שלא יהיה לך רצון, ודאי יהיה לך רצון. משהו לא הגיוני. אבל בשכל הפשוט, ההיגיון אומר שאם אני משאל למה יש לי רצון, לא יהיה לו רצון. לשאול למה יש לי רצון, כי לשאול מי צריך את הרצון הזה. מי צריך את הרצון כשאין רצון. ובאמת, אם אין רצון, אז זה לא צריך רצון. אבל נראה לי שכל הקטע של הרצון זה סתם שנייה, תיאוריה. שנייה, היום מנסה להבין משהו. אני מנסה לשאול את עצמי עכשיו. כן, מה היה קורה אם לא היית רוצה כלום? מה היה קורה? את חושבת שהמציאות הייתה מושמדת? לא, למה אני בכלל רוצה משהו? עכשיו איך נגיד לדוגמה, אפשר לתרגל את זה. לתרגל את זה, או במילים אחרות איך אני תרגלתי את זה, אוקיי? או איך אפשר לתרגל את זה בלי יותר מדי להשתגע. אתה הולך, שלב ראשון, קם בבוקר, מה אתה עושה? בודק אם אתה רעב. בהנחה שגילית שאתה רעב, מה אתה עושה? אתה? אוכל. אחר כך אתה בודק אם אתה צמא, בהנחה שאתה צמא, מה אתה עושה? שותה. סיימת לאכול ולשתות, אתה בודק האם
קר לי. קר לך, אתה לבש סוודר, אוקיי? עכשיו. ואז מה אתה עושה אחרי שאכלת, שתית ולבשת את הסוודר, או הורדת את הסוודר כדי שלך נעים, מה אתה עושה? מה עושים? מה השלב הבא שעושים? יושבים על הכיסא, או על הספה, או שוכבים במיטה. הרי שוכבים במיטה, מה אתה צריך לעשות? מה אתה צריך לשאול את עצמך? האם נוח לי במיטה? שואל, האם נוח לי במיטה? אז הוא אומר, לא, לא נוח לי. אוקיי, שנה תנוחה בבקשה. שינת את התנוחה. עד שאתה מגיע למצב שנוח, אתה לא רעב, לא צמא, ונוח לך. יפה. ועכשיו מה אתה עושה? יוצר, מפסיק, עוצר. עוצר, לא עושה כלום. לא עושה כלום. זאת אומרת, אני ותקרא אותו דבר, היא לא זזה, אני לא זזה. אני לא זזה. עכשיו פתאום מה יקרה? מי יקפוץ לך? נגיד לך, אלו קומקום, מי יקפוץ? הרצון. נגיד לך, אה, קום, מה, אתה לא רוצה לעשות משהו? אתה לא רוצה ללכת לים, אתה לא רוצה ללכת לאיזה מסיבה, אתה לא רוצה ללכת לראות טלוויזיה, אתה לא רוצה לגשת באינטרנט, אתה לא רוצה לבדוק משהו, אתה לא רוצה לתקן משהו, מה, יש לך זמן פנוי, אולי תנקה את הבית, כאילו, אתה לא רוצה שום דבר? מה, אני לא רוצה. אני אגיד לך, מה אתה לא רוצה? קום, קום. ואז אתה שואל את עצמך, למה אני רוצה? למה, למה, מה אני רוצה? אני לא רעב, אני לא רעב. לא צמא. לא רעב, לא צמא, לא קר לי, לא חם לי. בסדר, אני, למה לא יכול לשבת על הכיסא? מה דוחף אותי לקום? רעב לא, אתה צמא לא, אז למה אתה צריך לקום? לאיפה אתה רוצה להגיע? לא, אני רוצה לדעת שמחר יהיה לי אוכל. למה אתה עובד היום? כדי לדעת שמחר יהיה לך מה לאכול. למה אתה רוצה את זה? למה? למה אתה רוצה את זה? לא, כי אני רוצה את זה. למה אתה רוצה את זה? זאת אותה סיבה שלפני זה אכלת ושתית ורצית שיהיה לך נוח. תראה, מצד האמת, יכולתי להגיד שאתה קם בבוקר, כל רצון שמתעורר בך, שאלה למה אני רוצה אותו? למה אני רוצה לאכול? למה אני רוצה לשתות? אמרתי, בוא נלך יותר קל. בוא נניח ש... אוקיי, לאכול ולשתות זה מחויב. בוא נניח... אבל אם זה מחויב, אז גם כל השאר מחויב. לא נכון. כי אז אתה יכול להגיד, אני רוצה שמחר יהיה לי מה לאכול ולשתות. ואז יכול לאכול לאכול. כן, בית מסוים, אתה צודק. אבל מצד שני, זה לא בדיוק נכון. כי גם בן אדם לדוגמה, נגיד שהוא אומר, אוקיי, אני רוצה ללכת לעבוד כדי שמחר יהיה לי לאכול ולשתות, נגיד, גם הוא לפעמים נח בעבודה. איך אתה נח בעבודה? תעבוד עוד, תעבוד עוד. לא, לא, אני רוצה לנוח. מה, לא אכפת לך מה יהיה מחר? לא, לא אכפת לי מה מחר, רוצה לנוח. למה אתה רוצה לנוח? כאילו, מי מחליט כמה אתה רוצה לחסוך וכמה, איפה אתה עוצר? מי החליט את זה? אתה מבין? לדוגמה. אתה רוצה לדעת שלא יהיה מצב שלא יהיה לך... ודבר נוסף, ודבר נוסף, תמיד כשאתה עושה משהו, זה אך ורק פעולות שקשורות בזה שמחר יהיה לך מה לאכול, מה אף פה לא שיימם לך והלכת לראות טלוויזיה? כאילו, אתה אומר, לא, אני... יש לי משימת על, אני צריך שמחר יהיה לי מה לאכול, צריך ללכת לעבוד. אין מצב שאתה אומר, משעמם לי, אז אני אלך לראות טלוויזיה, נגיד? יש, נכון? יפה, ומה זה נובע מתוך רצון ללכת שיהיה לך אוכל מחר? האמת או לא, אתה הבנת מה אמרתי? לא כל הרצונות שאתה עושה הם בשביל שיהיה לי מה לאכול מחר. אז אני אומר, בוא נלך על משהו שכאילו כולם מסכימים איתו. מה בינם צריך? לאכול ולשתות. אוקיי, ואז הוא אומר, לא, אני צריך עוד דבר, צריך עוד דבר. מה אתה צריך? צריך שמשהו ירגש אותי. למה? מה, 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 מה הבעיה שלך? מה אתה צריך כאילו? שואף לשלמות. והשלמות נמצאת שם. מה ההבדל בין פה לשם? אם היא לא פה, למה שהיא תהיה שם? מה יש שם שאין פה? פה זה צורה ופה זה צורה. מה, איך אתה חשבת להשיג את השלמות שם והיא לא פה? פה אתה יודע שאין לך שלמות. שם אתה חושב אולי. אולי. אז למה הלכת לשם? למה נותן לך כיוון ההפוך? סופר שאחד הגיע לשוק והתחיל לרוץ. שאלו אותו, למה אתה רץ? הוא אמר, אני מחפש עבודה. אמרו לו, אוקיי, אבל למה אתה רץ לכיוון הזה? אולי אתה רוצה כיוון ההפוך. אולי זה הכיוון ההפוך, מה זה הכיוון ההפוך? נכון, אז אם אתה לא יודע מה הכיוון ההפוך, אז אתה רוצה עבודה, תשאר במקום, לא אתה בכלל צריך לרוץ. לא, לא, פה הוא יודע שאין שלמות. אוקיי, אז לפי מי החליט ימינה, יכול גם להחליט שמאלה. גם הוא לא יודע. הוא לא יודע, הוא מונח... שלמה זה לא נכון, מה שאתה אומר, ברמה הלוגית, מה ההיפוך? אתה יודע שכרגע אין לך שלמות, אולי ברגע הבא יהיה לך שלמות פה. אז בדיוק פספסת את המומנטום, בדיוק כי הלכת למקום אחר, פספסת. אתה לא באמת יודע, כאילו, אתה אומר, למה לי ללכת לשם? אתה יכול להישאר פה, כי זה במקום ללכת לשם ברגע הבא, אני אהיה פה ברגע הבא. עכשיו, יש פה פרדוקס יותר גדול. אתה הולך לשם, וגם שם אין שלמות, ואז אתה חוזר לפה. נו, אז אתה אומר, לא, אבל משעמם לי פה, אני אלך לשם. אבל למה לך ללכת לשם? וראית שם קודם. אמרו לו, אבל אני לא רוצה להישאר פה. למה אתה לא רוצה להישאר פה? מה יש פה? מה הכרעה לך? אני, אתה יודע, כאילו אפילו מצב, אתה אומר, אתה כבר הלכת לשם, כבר היית שם, נגיד לדוגמה, נגיד אתה, נגיד שעכשיו נגיד אין אנשים בעולם, סתם, ואתה נמצא בבית, אתה אומר, משעמם לי, אתה הולך לטייל.
ואז אתה אומר, אז אור, משאל לי, בוא נחזור הביתה. ואז אתה חוזר הביתה, אתה משאל לי, בוא ללכת טייל. אבל למה? אבל קודם טיילת ולא רצית להיות שם. כשהיית בחוץ, רצית לחזור. אז כאילו, מה נסגר איתך? למה אתה עוד פעם רוצה לצאת? כאילו, קודם, כאילו, למה אתה לא יכול להיות במקום? מה, דוח, למה אתה לא יכול להירגע? למה? אה? למה? תחשבי, תחשבי. אני ניסיתי. תתפסי אותו, יש איזה ג'וק כזה בתוך המערכת שכאילו כל הזמן זז כזה. אטומים? מה את רודפת אחריו, אה? האטומים? לא, יש משהו בתוך האטומים שגורם להם לזוז. סתם, זה לא קשור לאטומים. לא קשור לאטומים, התכוונתי משהו במערכת, לא בפיזיקה, כאילו התכוונתי למשהו כאילו תפיסתי, כאילו יש בתוכך משהו שכל הזמן מניע את המחשבה. משהו שאומר, תחשוב. משהו לא פיזי. הרגל. כן, אני לא מדבר ברמה הפיזיקלית, אני מדבר ברמה התפיסתית. וזה אלוהים. עוד פעם, תושבת עם עצמך. תושבת עצמך, את רואה רצון מגיע. מאיפה באת לפה? מי שלח אותך? אז הוא אומר, מי שלח אותי, אם תלכי לשם, יהיה לך טוב, באמת. אבל אם אני לא ארצה אותך, גם לא יהיה לי חיסורי מלך התחילה. בקיצור, זה נקרא לבדוק מאיפה הגיע הרצון, אבל אני מסביר אותם, לא על רצון ספציפי, זה לא שאני לוקח רצון ספציפי, אומר, למה אני רוצה את זה? עכשיו באופן כללי, למה אני רוצה? למה יש לי רצון? למה אני חווה חסרונות? מה אתה חושב? אני חושב שאחרי זה מגיעה השאלה, האם יש חסרונות, האם יש לי רצונות בכלל? אתה מרגיש אותם. אז מה, אולי זה פיקציה. תנסה לבודד את עצמך, נסה להירגע. כאילו, נסה להירגע, תראה איך אתה מסוגל, הדבר הכי קשה בעולם זה לא לעשות כלום. לא, אתה לא מסוגל, לא לעשות. הדבר הכי קשה בעולם זה לא לעשות כלום. עד כדי כך שאמרו למישהו שב, אל תעשה כלום ותקבל כסף. אמרו לו, אני חייב ללכת לעבוד, זה משעמם לי. חייב לעשות השתדלות. אמרו שזה לא נכון, כי המוח שלך עדיין ממשיך לעבוד, בכל מקרה. אני אומר לך, אל תפסיק, אתה לא צריך להתאמץ. כל מה שאתה רוצה, כך. כל מה שאתה רוצה, כך. אבל בוא נניח, אז אתה כאילו... היה בן אדם שקראו לו, היה בן אדם שאיך קראו לו. אז אני צריכה להילחם איתם. לא, לא רוצה לך תילחם, רק תנסי להבין מי שלח אותם. אבל איך... אתה לא יכול להבין מי שלח אותם, כי ישר הם מקפיצים אותך. מי זה אתה לא יכול להבין? אני לא יכולה להבין, ניסיתי לשבת ולנסות... זאת אומרת שאת לא יכולה או שלא הצלחת? לא הצלחתי. זאת אומרת שאת לא יכולה? לא לעשות כלום, לא לרצות כלום. לא, רק תנסי להבין למה. מה קרה לך? מה, יש לך איזו מחלה שאומרת לך כל הזמן לשנות המציאות? כאילו, איזו מחלה כזאת אומרת, תשני את המציאות. כאילו, הקטע הוא שגם זה לא נגמר, כאילו, אין איזה... איזה... אוקיי, ופה תעצרי. אין פה תעצרי. תמשיכי. מה מסופר ברבי נחמן? אתה מאמין שבאמת שהוא צריך משהו. אבל למה הוא אומר שהוא צריך משהו? אני כתחילה. כי הוא מאמין שהוא בכלל קיים ושיש רצון. למה הוא מאמין בזה מלך כתחילה? זה באג במערכת. עובדה שהוא מאמין. אה? אני אומרת, עובדה כביכול שהוא מאמין. אבל למה? כי הוא חושב שהוא... למה הוא חושב את זה? אוקיי, אבל למה את רוצה דברים לבנתי? אני לא אומר אל תרצי דברים. אני מאמינה שזה ממלא אותי. באמת? אבל הנה, אבל איפה פה הבלוף? זה ממלא אחרי שהוא רוקן אותך. זה כמו נגיד חברי כנסת לדוגמה. זה כמו נגיד חברי כנסת שאומרים, אוקיי, צריך לקצץ לכולם. אוקיי, מקצצים לכולם, בוא נקצץ גם למה, בוא נקצץ ב10%. אז אומרים, אוקיי, 10% יותר מדי, אז בוא נקצץ ב1%. מה הם לא סיפרו לך? שהם קיצצו ב1% אחרי שהם עלו לעצמם לפני כמה חודשים ב3%. בעצם במקום להגיד, הם יכלו גם לעלות ב20 ולקצץ ב10, ועדיין הם הרוויחו. כאילו גם הרצון שלך עושה לך את אותו מניפולציה, את אומרת, הם מניפולטיבים אלה. והרצון שלך, את חסר לך משהו, אה, נכון שחסר לך, בוא אני אמלא לך את זה, אבל מלכתחילה למה זה חסר? את יודעת מה אמרתי? מה אמרתי? זה חסר מלכתחילה כבר. מישהו בא ברחוב, שודד אותך. אז זאת אומרת, אין, נשארתי בלי כסף, הוא אומר, אין בעיה, אני אסדר לך עבודה אצלי. מה זה עבודה אצלי? תחזיר את הכסף.
הוא אומר לך, לא, אני בן אדם טוב, למה את מדברת עליו ככה? אני אסדר לך עבודה שתוכלי שיהיה לך כסף. אתה אומר לו, לא, הכסף מלכתחילה, אתה לקחת לי אותו. אותו דבר עם הרצון שלך, את כזה, תשבת לך, לא עושה כלום, פתאום ברצון אומר לך, רע לך. אוקיי, רע לי, רע לי, מה אני אעשה? הוא אומר לך, לכי לשם, אם תעשי את זה בזה, יהיה לך טוב. אבל למה אני בכלל צריך ללכת לשם? כי יש לי חיסרון. מי שלח אותך מלכתחילה בכלל? היה בחור שאיך קראו לו? לא, סתם. קראו לו, השם שלו התחיל באלף, אחר כך למד, אחר כך ור. איך קראו לו? אלוהים, יפה. עכשיו, אלוהים הזה, מה הוא היה? מה אתה יודע על אלוהים? מה אתה חושב שזה אלוהים לצורך העניין? מה נגיד אתה, מה נגיד יש לאלוהים שאין לך? הוא מחיית העולם. הוא מחיית העולם. אוקיי, בוא תדמיין שאתה מחיית העולם. אוקיי? מה קורה איתך? תנסה לחוות את זה. תקשיבו, כל אחד שנסה לדמיין את אלוהים, נסי להיכנס לתוך דמיון שאת אלוהים. תדמייני את זה, אני אלוהים. תדמייני, תדמייני, זה בחינם, נכון? תדמייני שאת אלוהים, מה אכפת לך? עכשיו, כשבן אדם ניסה לבדוק, בהנחה נגיד שאת מדמיינת שאת אלוהים, איזה רצונות עולים בך, או מה את מרגישה כאלוהים? מה אלוהים יכול לעשות שאת לא נגיד? תקשיבי, אם היית אלוהים, מה היית עושה? לא הייתי רוצה. לא הייתי רוצה כלום. אלוהים לא רוצה כלום? הוא כל הזמן משנה את המציאות. אז מי מפעיל את זה? הייתי שולטת על הרצונות שלו. באמת? היית שולטת במדינה? על המערכת. מה נגיד את משנה פה? על המדינה? כן, מה נגיד את משנה במערכת? רגע שהיית אלוהים, מה היית משנה? מה, במדינה כאילו? בעולם, במציאות. תגיד שהיית אלוהים, מה היית עושה? אם הייתי אלוהים, הייתי... מה היית עושה? היית מענישה את כל הרשעים. אני אגיד, השאלה מה זה מטופש בעיקרון להגיד אם הייתי אלוהים, מה הייתי עושה? כי אם היית אלוהים, אז כל מה שקורה זה כבר אתה עושה. אני אגיד, אם הייתי אלוהים, הייתי עושה ככה וככה, כן? ולמה זה לא עכשיו ככה? כי אתה לא רוצה, כאילו זה כבר להגיד, אם אני אעשה ככה, אז אני אעשה... כי אתה לא מבין מה זה אלוהים, אתה חושב אלוהים עושה חלק מה זה, זאת אומרת, אם אני אלוהים, אני יכול לשלוט במשהו, לא, לא, אם אתה אלוהים, אתה כבר עושה הכל בכל מקרה. אז אם אתה עושה הכל בכל מקרה, אז למה אתה צריך לשנות את זה? אתה כבר עושה את זה. אוקיי, אז לכאורה, אז מה זה אומר? שאם אתה אלוהים, לכאורה, זה אמור להיות לך רצון. תדמייני שאני נותן לך, לך, יכולת אינסופית. מה זה יכולת אינסופית? היא יכולה לעשות הכל, הכל את יכולה, הכל. את אפילו לא צריכה להתאמץ, את רוצה וזה קורה. עכשיו, את אפילו רוצה וזה קורה, את אפילו לא צריכה כאילו ללכת, רוצה? נגיד לדוגמה, את רעבה? לדוגמה, נגיד את רעבה, את רוצה שיהיה לך כסף על העץ, יש כסף על העץ, את הולכת לקנות. למה לך ללכת לקנות? תרצי שיהיה לך פה אוכל, וזהו. למה לך לרצות שיהיה פה אוכל? תרצי שתהיה שבעה, ותהיה שבעה. איך שאת רוצה זה קורה. למרות שגם למה לך לרצות שתהיה שבעה, אבל זה שאת רעבה, את בכלל רוצה את זה. אז כאילו למה לך לרצות משהו בעצם? עכשיו, אולי מה שאני מדבר, זה נראה מופשט, אבל שכל אחד ידמיין לו בזמנו הפנוי, נגיד שאתה אלוהים והכל כרצונך, שכל מה שקורה זה רצותך. מה קורה איתך בעצם אז? האם אז אתה תהיה מרוצה, האם אז אתה תפסיק לרצות, או שגם אז אתה תמשיך לרצות עוד דברים? עכשיו, אז אני אומר שמי שידמיין את זה יראה שעדיין יש לו רצון. זה מה שאני טוען, ואני אומר יותר מזה שבמציאות שלנו, אלוהים, עדיין יש לו רצונות, עובדה שהוא משנה דברים. אם אלוהים עושה הכל, והוא משנה דברים, והוא עושה מתוך רצונו, זה אומר שאלוהים יש לו רצונות. כמובן סובל בגלל הרצונות שלו? הוא עושה דברים, זה אומר שיש לו חסרונות. השאלה היא בעצם, מה ההיגיון ברצון הזה? לאיפה זה מוביל? זה כמו לשאול למה המציאות משתנה, לאיפה זה מוביל? לאיפה כל המהלך הזה הולך? המציאות משתנה ומשתנה ומשתנה, לאיפה זה מוביל כל הסיפור? כל האפשרויות. לכל האפשרויות, שיהיו את כל האפשרויות. אבל אפשרויות כבר קיימות. מה זה אפשרויות? הן לא קיימות כמציאות. קיימות, מצד המציאות הן קיימות, מהצד שלך שאתה רואה חלק מהמציאות הן לא קיימות כולם. אז משם מגיע הרצון שלי, שאני חושב מציאות מצומצמת, ואני רואה את הפוטנציאל שתהיה מציאות אחרת. וזה כאילו הרצון. ולמה מלכתחילה אתה צריך שיהיה משהו אחר, ואתה בעצם משמיד את מה שיש עכשיו? למה שאתה תעדיף שיהיה משהו אחר ולא את מה שיש עכשיו? זה לא, אני רוצה את כל האפשרויות, כולל עכשיו, כולל אחר כך, כן, אבל זה מטופש, כי מה הוא אומר? הוא אומר, בן אדם אומר, יש הרבה אפשרויות, בוא נממש את האפשרויות. נגיד,
מצד שני, כל פעם שאתה מממש אפשרות, אתה גם משמיד את האפשרות ההפוכה. אז מי החליט שעדיף את האפשרות? וזה הקטע שאתה רוצה גם וגם וגם, זה בלתי אפשרי. אבל למה? כן, אבל אם זה בלתי אפשרי, אז למה לעשות את זה? אני אתן לך דוגמה, נגיד שיש בחדר פה ציפור. זה לא מקובל לך שזה בלתי אפשרי, אתה אומר לא. נגיד שיש פה, אני מסכים איתך ועדיין זה לא גדולי, נגיד שיש פה בחדר ציפור, נגיד. וקרה משהו ואין חלון. מה אתה עושה ציפור? תצא מהחלון. ואז מה היה בא אחד חכם אמר? מה אנחנו נעשה כדי שהציפור לא תצא מהחלון? ניקח, יש פה עוד חלון אחד, נכון? ניקח את החלון שפה, נשים אותו שם, ואז היא לא תצא מהחלון שם. זה מה שזה עשה. עכשיו, למה זה טיפשי לעשות כזה דבר? זה לא, אני ניקח את החלון מפה לשם, אז היא תצא מפה. נראה מה, כשהיא תלך לשם, אז נשים את החלון שם. אבל זה מטופש, כי כאילו, מה עשית פה? אתה בכל מקרה בסוף נשאר לכל אחד פתוח, אז כאילו, או שהיא תצא או שהיא לא תצא, כאילו, או שתתפוס אותה ואז היא לא תצא, או שהיא תברח לך, כאילו, זה מיותר פשוט. עכשיו, אותו דבר פה, נגיד, אתה אומר, אני רוצה ליצור מציאות אחרת, אבל כל מציאות שאתה יוצר, אתה בעצם משמיד מציאות אחרת. כאילו, אז אם אתה בכל מקרה אף פעם לא מתמלא, אז למה לך לשנות? זאת אומרת, לא, אני אעביר את החיסרון מפה לפה. מה זה נתן? זה מה שמחייב. ומה הגיון בזה? כן, אבל כאילו, מצד אחד אתה לא עושה כלום. אז תתן להם. מה? מצד אחד אם אני לא רוצה כלום, אז אני אעלם. אז מה? מה יקרה? לא, עוד שום בעיה עם זה. אתה רק שאלת מה זה, מה הגיון בזה. אז פשוט אמרת. אבל למה בלכתחילה את לא רוצה להיעלם? אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה, נגיד שיש דלי. לא, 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 אני חושבת שאני גם רוצה. עובדה שלפעמים אני די לא בא לי כבר כל החסרונות האלה, אז עובדה שאני גם רוצה את זה באיזשהו מידה. אני גם רוצה להיעלם באיזשהו מידה. מצד אחד אני לא רוצה את מה שקורה לי. למה את רוצה להיעלם? אני אומרת שזה גם משהו שאני חווה אותו, שאני רוצה להיעלם. את רוצה להיעלם? לפעמים כן. למה לך לרצות את זה? כי לפעמים זה נראה לי מתיש כל ה... אבל מה אכפת לך שזה מתיש? כי את לא רוצה שזה יהיה מתיש. ולמה את לא רוצה שזה יהיה מתיש? למה את רוצה או לא רוצה משהו? למה יש לך בכלל העדפות כלשהן? למה בכלל יש לך העדפות? למה את לא אומרת מה שיש זה מה שיש וזהו? אני כל פעם מאמינה שאולי יהיה יותר טוב. וכאן הבקוק מורכב. והיה פעם יותר טוב? היה יותר טוב. אחר כך מה קרה? עוד פעם חזר אחורה. כן, אבל תמיד יש יותר טוב. ככה זה עובד. ומאיפה, אוקיי, ומה, איפה נעצור? אני חושב שזה סוג של... אבל זה החיות, כל הזמן להאמין שאני מתחדשת במשהו. אבל מי צריך את זה? אבל מי צריך את זה? מה זה נותן פה כל הסיפור הזה? זה נותן מה שזה נותן, זה לא נותן כלום. אבל זה נותן, אז למה להתאמץ אם זה לא נותן כלום? אני מסביר לך משהו, אני מסביר משהו, בן אדם, אחת הסיבות שמשכנעים אנשים לעבוד קשה, אחרי שיש להם מה לאכול, זה בשביל שיום אחד יהיה לך הרבה כסף, אז תוכל לנוח, נגיד. ובפועל, גם שיהיה לך הרבה כסף, אתה לא יכול לנוח. למה? כי יש לך רצון שהוא תפקידו לוודא שאתה תפעל. ולא משנה כמה כסף יהיה לך, הוא ישלח אותך לבצע משימות. אני אגיד לך, אוקיי, עכשיו אני שולח אותך לביצוע משימה כזאת, הוא תמיד שולח אותך לבצע משימות. הרצון תפקידו לשלוח אותך לבצע משימות. הוא אומר, תקשיב, אתה תעשה מה שאני אגיד לך, ושתסיים, תבוא אני אגיד לך עוד משהו לעשות. זה תפקידו. עכשיו, בן אדם אומר, אוקיי, ואז אני אעבוד, ויהיה לי, ואני אצליח, וזה, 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 ואז יהיה לי את כל מה שאני רוצה, אז אני אוכל לנוח. אוקיי, מי נח לאחרונה? איפה מצא מדעון שנח? אף אחד לא נח. מי נח? אומרים האמיתים. האמיתים נחים. ואלה שנולדו, זה בגלל שהם משתיים אמרו לנוח, חזרו לעוד סיבוב. אנחנו מספיק, עכשיו בואו נתן עוד סיבוב. זה לא אם לא נח? אה? אבל אולי הוא נח, זה שכל הזמן פעיל. אם היית יודעת בוודאות של 100%, שגם אחרי שיהיה לך את מה שאת רוצה, עדיין תמבועסת. לא בסדר, למה להתאמץ כל כך? נגיד שיש לך דלי, יש בו למזלך גרוע חור. מה אתה עושה? סותם את החור, נכון? אם למזלך הגרוע יש בו שני חורים, מה אתה עושה? סותם את שניהם. אם למזלך עוד יותר גרוע, החורים רחוקים אחד מהשני, ואתה יכול בבת אחת לסתום רק חור אחד. מה אתה עושה? זורק את הדלי.
למה? כי אין שום משמעות לסתום חור אחד, כי זה יצא מהחור השני. ואני אגיד, טוב, אז אני אסתום את החור הזה, זה יצא מפה. כאילו, אתה הטפת את עצמך והמערכת ניצחה אותך. אתה אומר, בכל מקרה ניצחו אותי, למה אני להזיע? בכל מקרה ניצחו אותי. לא, לא, אולי אני אצליח, לא, אולי אני אצליח לסתום את החור הזה. כן, מפה כבר המון זמן להצרה, אז אולי אני אסתום את ההוא. אה, לא, אבל פה גם אתכם לצאת מהם. אתה לא משתרק מזיז את החור. השאלה היא, מאיפה זה בא הדחף הזה לשנות את המציאות? יש דחף, למי שאומר לך, תשני את המציאות. את תסדרי את הבית, את תסיימי לסדר אותו, ואז תגיד, אני צריכה לשנות עוד משהו. אין בעיה, תשני עוד משהו, מה הלאה? אני צריכה לשנות עוד משהו. עוד משהו. בן אדם לא מצליח להיות מרוצה במציאות. אתה יכול להשיג הכל חוץ מפעם אחת לרצות המציאות איך שהיא. בן אדם יכול להשיג הכל חוץ מפעם אחת להצליח לרצות המציאות איך שהיא. עכשיו הרבה בן אדם אגיד, כן, כן, אני רציתי את המציאות איך שהיא. באמת, האם באותו רגע רצית את זה שיש במציאות אפשרות שיהיה לך רע? אוקיי, אתה כאילו אומר, רצית מה שקרה לי באותו רגע, אבל האם רצית, האם באמת בלב שלם רצית את כל מה שיש במציאות, כולל את האופציות הרעות, באמת גם רצית את האופציה שמחר יהיה לך רע, גם את זה רצית? האם מישהו יכול להגיד שהיה שלב? כן. גם האופציות הרעות רציתי אותן. נקודה היא, מעניינת, שאתה אומר שאתה רוצה את הרגע, שתמיד קיימת אופציה, שיהיה לי רצון ושהוא לא יתממש. יש את האופציה הזאת. יש אופציה. שב חשב אחר כך. כן, אוקיי. קיימת תמיד האופציה שיכול להיות לי רצון, אפילו אם אין לי כרגע, ושהוא לא יתמלא. קיימת מציאות כזאת, היא אפשרית. אבל למה שתרצה משהו מלכתחילה? מה גורם לכך שאתה לא מסוגל לשבת ולא לעשות כלום? למה? למה אתה לא מסוגל לא לעשות כלום? אתה מסוגל לא לעשות כלום? לא. למה לא? למה? כי אתה רעב? אין, תאכל, שב עכשיו, תנוח קצת. יום אחד תנוח לא יקרה לך כלום. תנוח, לא יכול לנוח, אני מבין שאני צריך לעשות משהו. למה אתה צריך לעשות משהו? מה רע במציאות? המסורה הרעה היא שגם אחרי שאתה תעשה את המשהו, אתה עוד אמרים אם תרצה לחזור למצב הקודם, תגידו כי מתי אני אוכל לסיים את זה כדי שאני אוכל לנוח. אוקיי, אז תנוח, לא, אני רוצה לעשות. אבל הרצון הוא חלק מהמציאות. זאת אומרת, זה שיש חיסרון, שיש רצון, שיש את הדבר הזה. אז מה אמרת? ככה זה. למה זו התשובה שלך, ככה זה? רגע, אבל אני מגיב לזה שאמרת שבן אדם שמקבל באופן שלם את המציאות, אפילו לרגע אחד, בן אדם שמקבל גם את האופציה שיכול להיות לו רע מזה של חיסרון, שיכול להיות לו רצון בעצם. זה לא מדויק ב-100%, אני רק רציתי לתת דימוי למה זה נקרא לרצות את המציאות. ב-100% אין 100%, אתה רוצה, אתה יודע, אתה רוצה, יש חיסרון. דיברתי בעיקרון כדי להמחיש את זה שתמיד יש לך רצון, שאפילו אם המציאות כרצונך, אתה עדיין רוצה שזה יישאר ככה. כמו שהיה מישהו שכתב סטטוס, מה כתב? שלמות זה כשאתה אוהב מה שיש לך ושאתה לא מפחד לאבד אותו. יפה, מה זה שלמות? שאתה מרוצה מה שיש לך ואתה לא מפחד לאבד אותו. זאת אומרת שאם אתה אוהב את מה שיש לך ואתה מפחד לאבד אותו, אתה עדיין לא בשלמות. להיות שבע רצון המציאות זה שיהיה לך טוב ב-100% ושאתה גם לא תפחד שיהיה לך רע. כאילו שלף, שאם יגיד לך יהיה לך רע, לא אכפת לי. מה שאני חותר בכל העניין הזה, עכשיו אני צריך לקחת את כל הרצון כיחידה אחת, מגיעים לאיפה? אני מסביר לך, את לוקחת את כל הרצונות האפשריים, את כל הטוב והרע האפשרי, את כל מה שאת יודעת אפילו, למה אני רוצה משהו באופן כללי, להקיף את הכל ולשאול את זה כיחידה אחת. לא לשאול את זה על חלקים, לשאול את זה כיחידה אחת, למה אני רוצה משהו בכלל? את זה תרשמי לעצמך, פעם באה שאלה אחרה, תגיד לעצמך נכון, סבל זה בלתי נפרד. אם התשובה הזאת מספקת אותך, אני חושב שזו תשובה נכונה, פעם באה שאלה אחרה, תגיד לעצמך נכון, הסבל הוא בלתי נפרד.
זה מקובל עלייך אם נגיד עכשיו ילך רע ממשהו ותגידי, יש לי בעיה, נגיד עכשיו הסבל הוא בלתי נפרד, אם תספק אותך, אני אומרת, לא, אני רוצה להפריד לי אותו. לא יודע, אם את רוצה להפריד אותו, את צריך להבין למה הוא שם. הרי הרצון, הרי אם רע לך, זה רק בגלל שיש רצון. לא הרצון גם טוב לך בגלל שיש רצון, אבל אם לא היה רצון, לא היה לו טוב ולא רע. עכשיו, כשרע, אתה אומר, איך אני מפריד ממני את הרצון? ואת אומר, יש לי פשוט רצון. אבל זה גם רצון עכשיו. שם, שם, שם. אנחנו כבר על 26 נמצאים. טוב, טוב מאוד. כן, מה אתה אומר? מה את אומרת? אבל זה גם כאילו עוד רצון לרצות עכשיו לנסות להבין למה... נכון, גם זה נכון. זה לא נגמר, זה לא כזה. יפה, אבל איפה האבל? האבל הוא... כשהיה אחד שאמרו לו, אתה צריך... הוא היה בכלא, אמרו לו, אתה צריך לחצוב. לחצוב. לעבוד במחצב. הוא אמר בחציבה, אז הוא אמר, אם אני כבר חוצב, אולי אני אחצוב חור כדי לצאת מפה. אחד אמר, אם אני בכל מקרה רודף אחרי הרצון שלי, אז אולי אני כבר ארדוף אחרי הרצון שלי להפסיק לרצות את הרצון שלי. זה נכון שזה לא נגמר. זה הבריאות, זה נראה משימה בלתי אפשר. זה נראה לי משימה בלתי אפשר. ניסית? אתה פעם אחרונה שניסית? כן, ניסית. אתה ניסית פעם אחרונה? שבוע ככה? לא. אתה ניסית? לפני שלושה חודשים. אתה רואה, מה זה פסק? אתה היה בדיוק חלון הזדמנויות לפני חודש. לא, אז לא הפסקתי, אבל בדקתי, זה לא... הגעתי למקום שכן, לא היה לי שום רצון. וזה הציק לי כביכול. אבל אז הבנתי שזה לא באמת הגעתי למקום שאין רצון. אני יודע שזה הציק לי שאין לי רצון. זאת אומרת שעדיין היה לי רצון. ואז הגעתי למקום שממש לא היה לי רצון לשום דבר, וגם לא היה אכפת לי משום דבר. באמת? וזה לא הציק לי. וזה היה במקום אחר. וזה לא הציק לי שגם אין לי רצון. אבל קודם לא היה לי רצון וזה הציק לי שאין לי רצון. הרגשתי רקדות, ואז הייתי לא רצון לכלום, לא היה לי כלום בחיים. תראה, אבל כשאת אומרת שלא רצית כלום, כשאת אומרת שלא רצית כלום, את מתכוונת לומר שלא רצית את הרצונות הגדולים, אבל רצונות תמיד היו, אין דבר שלא רצית כלום, לא אכלת באותו יום. עדיין רצית לה להיות רעבה, רצית זה, רצית שם. המצב שהיא מדברת עליו, אבל כן היא לא רצתה את המצב הקודם, נגיד, מצב שכן יש לה רצונות, ושהיא, נגיד, היא לא רוצה, היא יודעת שקיים הפוטנציאל למצב כזה, עכשיו חשב טוב, אבל יכול להיות אופציה שאני שוב ירצה דברים, יהיה לי רע. גם צריך את המקום הזה, אז כאילו להגיד, טוב, יכול להיות אופציה כזאת, וגם מזה לא אכפת. טוב, מקרת השיחה הזאת הייתה ככה, אני חוזר אומר עוד פעם. לקחת את כל הרצונות כיחידה אחת, אני חושב לך, למה אני רוצה משהו בכלל? למה אני לא מקבל את המציאות איך שהיא, וזהו. אבל לא קם בבוקר אומר, מה המציאות? זהו. לא רוצה לשנות את המציאות. פעם אחת לקבל את המציאות איך שהיא. ואם אתה אומר, אני מקבל את זה שאני לא רוצה לקבל אותה, אני אומר, כן, וגם כשאני לא מקבל את המציאות, גם זה חלק המציאות נכון, אז אל תתלונן על זה כל הזמן. או שכל מה שאתה מתלונן, תגיד, גם זה חלק המציאות, גם זה חלק המציאות, גם זה חלק המציאות, כאילו, או שאל תרצה לשנות המציאות, או שתקבל את זה שאתה רוצה לשנות המציאות. אז אפשר להיכנס פה עוד לופים, כן, אבל זה שאני מתלונן, גם זה חלק המציאות. בסדר, השאלה אם זה מספק אותך. אם זה מספק אותך, סבבה. אם לא, אז תנסה להבין, למה אתה באמת לא... למה אתה לא מקבל את המציאות וזהו? אבל אנחנו גם מקבלים... אני גם מקבלת את המציאות שאני מרפאה. הנה, אחרי כמה פעמים את כבר קולטת, לבד. שאני קולטת שדברים לא מסתדרים במציאות כמו שאני רוצה, אני פשוט מרפאה, אני משחררת, כאילו, אוקיי, מה שיהיה יהיה, אין לי כוח, אני כבר לא מתמודדת עם זה יותר. אבל זה בלית ברירה, כי ראיתי, כי חשבתי שאולי אני לא אצליח. אז כבר התייאשתי, אז שחררתי את הכל. אבל במקום הזה הדבר קורה מעצמו, שאני לא אכפת לי כבר מה שזה קורה מעצמו, זה לא במכוון, זה לא מלכתחילה. אני מבין מה את אומרת, אני אומר עוד פעם, מי שיקח את כל הרצונות וישאל את עצמו למה אני רוצה רצון כלשהו, יגיע למצב שהוא יוכל, כשהוא ירצה, להתחבר למקום שלא רוצה כלום. זה הכל. אבל לקחת את כל החבילה, לא להגיד למה אני רוצה את זה, אתה תגיד למה אני רוצה את זה, אבל לך רצון אחר. אתה יודע, כל הרצון לקחת, למה אני רוצה משהו. את הבנת? מה הבנת? אבל מה זה איתן? מה? לקחת את כל הרצונות. מה איתן משהו? מה איתן מה?
מה ייתן מה? לסיים את כל הרצונות, כאילו. שואב לך, תוכלי לנוח, לא בא לך לדעת פעם אחת לישון בלילה בלי שאת חושבת מה יהיה מחר? לא בא לך פעם אחת לשים את הראש על הכרית ושאת לא מפחדת מה יהיה מחר? רק שאת ישנה, את אומרת, מה אני אעשה מחר? מה יהיה מחר? מה כשאני אקום? מה יהיה? ואולי בלילה פתאום יקרה משהו. אה, את יכולה לשים את הראש? את יכולה לא לפחד. את יכולה ללכת ברחוב ולי להסתכל אחורה. היא לחשוב רגע, רגע, אולי פתאום בא מאחור הרכב. פעם אחת היא יכולה כאילו לעמוד מול המציאות ולא לפחד. אבל כל עוד אני מאמינה שאני... שמעת מה אמרתי? אוקיי. תראה לצלך שאת עומדת במציאות ואת לא מפחדת. תראה לצלך נגיד שאת סופרמן, יורים עלייך, לא סופרמן, נגיד מישהו אחר, יורים עלייך, ואת יודעת, אתם לא יכולים לעשות לי כלום כי זה עובר דרכי נגיד. יש אירוע, למה לא יכול לעשות כלום? אבל אז אתה מפחד, אולי אני אפסיק להיות סופרמן. זה קורה במצב שאני לא... ופתאום הצליחו, אולי פתאום אני אחדל, אולי להם נשק מתקדם. אבל אני אז את מגיעה למצב שאת באמת לא מפחדת בכלום. כאילו, לא מובן... אבל אני כרגע לא יכולה להגיע למצב הזה, כי אני... את לא יכולה. אני מאמינה שאני קיימת, ואני לא רוצה משהו שיאיים על הקיום שלי. לא, אני לא רוצה... אבל למה לך לרצות להיות קיימת? אני גם ככה כבר קיימת. סבבה, למה את מפחדת שמשהו יאיים עליו? אני מסביר... זה תגובה, לא, זו תגובה אינסטינקטיבית. אני אחזור לתרגיל הפשוט. ואני, כל דבר שהוא יאיים עליי באופן אוטומטי, אני אחזור לתרגיל הפשוט. את יושבת, אוכלת, שותה, סיימת, יושבת. ואז יבוא לך דחף, קומי, תעשי משהו. שואלת, למה אני רוצה לעשות משהו? זו השאלה. יושבת עם עצמך, למה אני רוצה לעשות משהו? למה אני רוצה לעשות משהו? למה? אז אם, ולא תמיד זה אני רוצה לעשות משהו, זה ללכת לאכול. לפעמים זה אני רוצה לעשות משהו, לא, אני חייבת לעשות משהו, לא יכולה לשבת במקום. למה אני לא יכולה לשבת במקום? למה? מה הסיבה? למה אני לא יכולה לשבת? וזהו, החתול יושב, הקיר עומד. למה את לא יכולה גם להצטרף אליהם? למה את חייבת לקום לעשות? זאת אומרת, כי יש הרבה משוגעים בעולם שעושים, למה את צריכה לעשות? זה גם אחד מהסיבות שאני אומר, אל תגיד אנחנו, תגיד אני, למה? כי אם אתה מתרגל לאנחנו, אנחנו, אנחנו, אתה אומר, כולם, אז גם אני. לא, אתה. אתה, מה אתה? אתה שב? שב. אתה רעב? לא, שב. זהו, לא יודע מה היה עם אחרים. אתה אומר, אבל הם כולם הולכים, שלחו. מה היה קשור אליך? מה אתה רוצה? זה רובוטים. מה אתה? למה? מה האינטרס שלך בסיפור? אתה אמרת, אתה יושב על הכיסא? אחרי שאכלת שאני יורד, אתה יושב. יושב ככה, יושב. עד שתרגיש שאתה משתעמם ואתה מרגיש שאתה רוצה לעשות משהו. מה אתה רוצה לעשות? זה כבר לא משנה מה. אתה רוצה לעשות, אתה אומר, אני אקום ואלך ועושה הליכה. למה? למה שלא תמשיך לשבת? ואז אבוא רצון להגיד קום, כי תבין, הרצון שמח קום תעשה, זה בעצם הרצון שמח לך תשנה את המציאות. טוב, אבל למה שאני רוצה לשנות את המציאות? אבל הרצון הזה הוא בא והוא לא מרפה, הוא אומר לך קום, קום, לוחץ עליך, ואז אז אני אומר שגם אם אין לך ברירה. אין לי ברירה, אז אני קמה. אולי יש לך ברירה ואת לא משתמשת בה. אולי, אבל אני עוד לא גיליתי את זה שיש לי ברירה. סבבה, כבר התחלת בזה שאין לך ברירה, עכשיו אין לי ברירה, עכשיו עוד לא גיליתי שיש לי ברירה. עוד לא גיליתי את זה שיש לי ברירה. אז אני אומר לך, איך תגלי את הברירה הזו? אתה תגיד לי, למה אני רוצה לקום, למה? ואם אתה עשית זה חזק, את תראי, וואלה, אני לא באמת חייבת לקום. אני לא חייבת כלום. יש את המחויב, אז מה מחויב שתלך ותעשה משהו. לא משנה מה, לך תעשה משהו כדי שלא תשתגע, לך תעשה משהו כדי שלא תשתעמם, לך תעשה משהו כדי ש... לא, לא, למה, למה? לא רוצה לעשות, רוצה לשבת פה. לך תעשה משהו, לא רוצה לעשות, למה שאני הולך לעשות? מה חסר לי?